אהלן חברים, בואו איתי להתקין מסך דגם קצה של המותג G-Sound. זה המסך שיש ברכב כרגע. התחלנו בפירוק של החלק העליון שיושב עם קליפסים, גם את הפלסטיק המסביב למזגן הוצאנו. פה כבר שלפנו את המערכת החוצה אחרי פירוק של הברגים בצד. מנתקים קונקטורים ומוציאים את הכבלים של המסך הישן. פה אנחנו כבר מכינים את הצמה שלנו שקע תקע, הכל מקורי מותאם לרכב. מעבירים מיקרופון, USB, דונגל ואנטנות. מחברים את המסך לפאנל החדש שלנו. פה כבר חיברתי את היציאות של המזגן, וזהו, נשאר רק להרכיב הכל בחזרה. והנה חברים, תראו איזה יופי. תראו איזה תוצאה. יושב מושלם ברכב. מסך דגם קצה של המותג G-Sound, דגם פלטינום, 8 ג'יגה רם, 256 ג'יגה זיכרון. מסך QLED, מערכת הפעלה אנדרואיד מלא. זה מסך ברמה הכי גבוהה שיש חברים. כל מה שאתם צריכים ברכב יהיה לכם פה. לא יחסר לכם כלום, CarPlay, אנדרואיד אוטו אלחוטי, שליטה מהגה כמובן עובדת כרגיל, כל האפליקציות כמובן פתוחות. ווייז, נטפליקס, ספוטיפיי, ערוצי טלוויזיה וכל מה שאתם רק צריכים. כמובן שאי אפשר בלי מצלמת רוורס פול HD, תראו איזה איכות. גם מצלמה דרך קדימה אחורה שמנו פה, גם של אותו מותג. הכל בצורה מקצועית, נקייה, ללא כבלים מיותרים. אז חברים, כל מה שאתם צריכים לרכב, תשאירו לנו מספר טלפון, ואני כבר אדאג לחזור אליכם עם הצעת מחיר הכי טובה שיש. וכמובן שאל תשכחו לשים לנו עוקב כדי לראות עוד המון עבודות כאלה. הלב אביזרים באשדוד מחכים לכם.